מה קורה חברים? כאן אור, והיום אנחנו בעוד סרטון חדש כזה. כפי שידוע לכם, אני כבר באילת, וכפי שעשיתי לכם הרבה טיזרים, קניתי את זה. סוף סוף זה הגיע כאן, הכרטיס מסך 2080 סופר, אז היום אנחנו עומדים לפתוח אותו, וקדימה בוא נתחיל, אבל קודם כל אינטרו. אז קודם כל את הכרטיס מסך הזה זה מבית אסוס, לצערי הרב הזה של ג'יגה בייט שאני רציתי לא היה, אז הייתי צריך לשלם קצת יותר, אבל בסדר, אין ברירה, עדיין זה פחות מע"מ. אז קודם כל מדובר כאן ב-2080 סופר, זה אומר כבר הדור השני של ה-RTX, שזה אומר עוד קצת ביצועים, בין 10-15 ככה ביצועים, 10%, אז ככה לקחתי אותו. ואני מתרגש כבר לפתוח אותו, אז מעולה. אז הרבה זמן רציתי כבר לקנות את הכרטיס מסך, ולא פשוט יצא לי, אני חיכיתי לראש השנה כי כאן זה הרבה יותר זול ובלי מע"מ, והמע"מ הוא מאוד משמעותי במיוחד שמדובר בכרטיסי מסך. אז let's open this graphics card. אוקיי, קודם כל יש פוגים, אז כל הכבוד לאסוס על הקטע הזה. רגע, יש לנו עוד קופסה. כן, באמת תודה רבה לכם אסוס וכספי ביחד לכם. נשים כאן. את כל השלושה הצלחתי להכניס, כליל. אז כן, מדובר על האסוס רוקסטריקס RTX 2080 סופר. כרטיס מסך הזה, וואי וואי וואי, משהו עומד לעבור אצלי. אז בוא נעבור ככה נתונים קצת יבשים ככה באמת על רגל אחת. יש לו את ה-AuraSync, זה ה-OCD שלא שזה כזה משנה, אבל זה מה שהיה. יש לו 8 ג'יגאבייט ממורי עם GDDR6, ליבת טיורינג, כמובן RTX Core, ויש לו גם את הפטנט המיוחד של אסוס, של המעברים, שכלומר יש מעברר שמסתובב ויש טיפה אוויר שבורח. לדעתי זה כן, זה בערך הפטנט שהיה להם. טוב, וכמובן את התוכנה טוויק 2 שאני מקבל, וזה בלה בלה בלה, כמובן קירור, זה פחות מעניין אותי כי גם ככה הוא יהיה אצלי כאן בקסטום לופ, אז זה לא כזה משנה, לא כזה באמת קריטי. מה שכן אני רק אגיד לכם איזה ציוד יש לו, יש לו שני דיספליי פורט, אחד HDMI, אחד Type-C שזה יותר מיועד ל-VR, ועוד HDMI. אז ככה, באמת מדובר כאן באמת על כרטיס מסך שהוא מאוד עוצמתי. אני חושב שהוא יתאים לי, כן, במיוחד עם ה-240 הרץ שיש לי, אז הוא בכלל יתאים. הופה. אז בקופסה כמובן אנחנו נשמור, כי אתם יודעים, אני ממש אוהב קופסאות, כפי שאתם יכולים לראות אצלי בכל הסרטונים כמה קופסאות יש לי מאחורה. אז גם היא לא נקריאה, אז שזה בכלל מעולה. בדרך כלל יש לי קצת מזל רע עם כל הקופסאות. טוב, אז הנה זה, כתוב כאן סטריקס. בואו נפתח אותה, אני אנסה שתוכלו לראות כמה שיותר. אוקיי, פקג'ינג יפה סך הכל. זה בערך נראה לי כאן, יש כאן כל ההוראות, בואו נשים את זה רגע בצד. אני כאן ככה רוצה לעבור איתכם על זה, באמת שתוכלו להבין, ואם אתם מתלבטים לקנות את הכרטיס הזה, מה בדיוק הדברים שאתם מקבלים. אז אוקיי, הרי זה יפה סך הכל. מה שבאמת אסוס יודעת לעשות דברים, וזה באמת אני מפרגן להם, זה אריזה מאוד מאוד יפה, מושקעת, אז כן. Thank you for approaching. טוב, זה אומרים לנו תודה על זה שקנינו את הכרטיס מסך. זה ספר כאן, אוקיי, זה קצת פחות רלוונטי, אבל בסדר. אז אתם מוכנים לזה? והנה הכרטיס מסך שלנו. קודם כל אנחנו גם מקבלים פה הזיקונים. זה תמיד היינו מקבלים, גם ב-1059 שעשיתי עליו אנבוקסינג, גם אז קיבלתי כאלה, הזיקונים. סך הכל יפה, סך הכל מושקע, שנקרא, ובואו נוציא את ה... כרטיס מסך ש... הנה הוא פה. חייב להגיד שהוא מאוד מאוד כבד, יש לו באמת קירור מאוד מסיבי, יותר מעל 2070 סופר שהיה לי.
אז קודם כל גם שקית אנטיסטטית, מעולה. טוב, אז הנה הכרטיס, אני יכול להגיד לכם שהוא מבחינת האובי שלו הוא כן שמן, לא עד כדי כך, הוא מאוד מאוד כבד, הייתי אומר בערך 800-900 גרם, משהו כזה בערך, אפילו יותר, יכול להיות שאני סתם, אני לא יודע, לעמוד משקל. אז הנה גם המעברים שלו, אני אראה לכם, רגע ככה, הנה אתם רואים יש כזה כמו עיגול מסביב לכל הלהבים של המעברים, זה אומר שהאוויר כנראה לא יכול לצאת, לדעתי זה באמת מה שזה אומר. פה יש לנו את חיבור ה-SLI, סליחה, NV-Link למדייקים, NV-Link, ויש לנו כאן כפתור, אגב יש לנו כאן RGB, אני לא יודע אם נזכרת, אבל יש לנו כאן RGB, יש לנו כאן כפתור להדליק ולקבות את הלדים, לא יודעת כמה זה שימושי, כי בסופו של דבר המחשב שלנו זה מחשב שהוא סגור, אז אנחנו לא נרצה ממש יותר לגעת ברכיבים האלה כשהם בחשמל, ובכלל נרצה לקבות את הלדים, כאילו באמת, אם אתם רוצים לקבות את הלדים, למה קניתם את הכרטיס הזה לזזל? אז לא יודע, לי זה נראה אישית טיפשי מאוד. סך הכל ברקט יפה, אני לא יוציא את המדבקה, אז אנחנו כבר נעשה בבנייה. וכמובן שהכרטיס מסך הזה כרגע, קודם כל כשאני אחזור הביתה הוא יהיה אצלי בטסט בנץ', אנחנו נעשה עליו את כל הבדיקות האם לקנות את הדור ה-RTX שווה, למרות שהייתי צריך לעשות את זה בהתחלה, אבל בסדר, לא קרה כלום, שום דבר לא מאוחר. בדיקות, ביצועים, הכל, אפילו אני חושב לעשות לכם בדיקה של קריאת ביטקוין, כמה באמת המהירות שלו, זה משהו כזה שחשבתי אולי לנסות להכניס ככה, אולי, אם זה מעניין אתכם כן, אם לא, אז זה לא קרה כלום. באמת סך הכל אני חייב להגיד שפו לאסוס על כל הייצוב, יש לנו כאן הברקט כאן, איפה שכל היציאות, זה בצבע שחור שזה יפה מאוד, לא חשבתי שאסוס תעשה את זה, אבל יפה, באמת, כל הכבוד לכם אסוס. אז לגבי הלדים אני לא בטוח איפה הם נמצאים, אני יודע שיש לי כאן ופה למעלה, זה בטוח אני יודע. יש לו כאן שני חיבורים של 8 פין, טוב, והנה כל הקירור המסיבי. אז כן חברים, זה הסרטון שלנו להיום, אני מאוד מקווה שנהנתם. אגב, עובדה משעשעת, היום כשאני אציין את הסרטון הזה, שזה ה-29 לתשיעי, בדיוק לפני חודש היה לי יום הולדת, אז איכשהו כזה יצא, כאילו זה כמו מתנת יום הולדת כזאת במרכאות, אז בסדר. וזה הכל, אנחנו נצטרך לחכות עוד בערך שבוע עד שאני אגיע הביתה, כמובן אני אכניס אותו. אגב, אם אתם שואלים מה אני אעשה איתו אחרי שאני אעשה עם הטסט בנץ', עם כל הבדיקות, אני אכניס אותו למחשב האישי שלי, כן, המחשב סטרימינג, ומה אני אעשה עם 1050 Ti שם? טוב, הוא יהיה כרטיס מסך לטסט בנץ' שלנו, שסוף סוף יהיה לי כרטיס מסך נורמלי, ולא ה-GT7800 שיש לי עכשיו, אבל כן, בואו לא נזכיר את זה. אז סוף סוף יש לנו את המפלצת הזאת, אני עדיין לא מאמין שאני מחזיק את זה, באמת זה פשוט חלום. וזה הכל חברים, אני מאוד מקווה שנהנתם מהפתיחת קופסה שלנו להיום. אם אתם רוצים לראות את הסקירות, את כל הביצועים שלו, מבחני ביצועים וזה, תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון, כי יקבל התראה כל פעם שיש סרטון חדש. ותגיבו לי בתגובות מה אתם חושבים על הכרטיס של אסוס, האם הוא יפה או לא. וזה הכל, אני הייתי אור, אלה המחשבים, אתם ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי חבר'ה.